שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות. אנחנו נמצאים כאן בגן הפעמון בירושלים, ואיזה סוגיות הכנו לכם היום. תאמינו לי, שווה לכם להישאר כל סוגיה אחת אחת. אנחנו נדבר היום גם על הסכם השלום עם איחוד האמירויות, גם על תקציב המדינה, אם הוא צריך להיות תקציב חד שנתי או דו שנתי, ולכינוח נדבר גם על הנושא של תוכנית גמזו, האם לבצע סגר בחגי תשרי, כן או לא. אבל אנחנו כמובן, כרגיל, מתחילים עם הסוגיה הראשונה. הסכם השלום עם איחוד האמירויות, נושא שכבר עברו וחלפו כמה ימים, וכבר עלו גם הסתייגויות לגבי ההסכם הזה, וגם הרבה מאוד תמיכה. והבאנו לכם שני אורחים שינסו לשכנע אתכם, מי מהם צודק. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיערך להצבעה, להיכנס לאתר ולאפליקציה. אנחנו מיד מתחילים. בואו נכיר את האורחים שלנו לסוגיה הראשונה. שלום לך פועד. היי, שלום שי. בואו שנכיר אותך טיפה, תסביר מעט לצופים בבית. אז שלום לכולם, אני פועד אחמד, בן 22. אני ממקור מתמרה, צפון הארץ, וכיום אני מתגורר בירושלים. אני סטודנט שנה בית מדעי המדינה ותקשורת באוניברסיטה העברית. עובד בבית הנשיא מחלקת בניית ציבור, ואני אחראי השיווק והתקשורת לחברה הערבית באוניברסיטה העברית. אני גם פעיל פוליטי וחברתי, ובשנה שעברה מילאתי תפקיד סגן יושב ראש תל אביב, תא של הליכוד באוניברסיטה העברית. הבנתי. נהדר, אז קודם כל אנחנו שמחים שאתה איתנו. תודה רבה. ואני רוצה כבר אולי בשאלה קטנטנה, עוד לפני שאני אתן לך את הזמן לפתוח את דבריך, איך אתה בתור ערבי ישראלי שחי בקהילה של קהילת ערביי ישראל, איך אתה מרגיש שאתה רואה באמת את ההישג הזה של הסכם השלום עם, איחוד האמירויות? קודם כל חשוב להגיד שערבי ישראל הם חלק מאוד חשוב מתושבי הארץ, והם בעד כל הסכם שלום עם מדינת ישראל, ובמיוחד כשתהיה המדינה, מדינה מוסלמית וערבית. במיוחד גם עם איחוד האמירויות, שהיא מדינה מאוד חשובה, לא רק בעולם, אלא גם במזרח התיכון. נהדר, יופי. אז בוא נשאיר את זה וניתן לך להרחיב את דבריך. אין בעיה, אני ארחיב על זה. זה היה ככה במילה לקראת הפתיחה. שלום לך, יוני. אהלן, שלום. בוא, גם אתה תציג את עצמך לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע? לי קוראים יוני שערבני, אני בן 27, במקור מרמת גן, כיום מתגורר בהרצליה. אני לומד בבינתחומי שנה שלישית, ממשל דיפלומטיה ואסטרטגיה, וגם אני הייתי סגן תל אבי בבינתחומי. הבנתי, אוקיי, בסדר, שני נציגים מהימין, שמחים שהגעת. בוא ניתן לך כבר לפתוח את דבריך עם 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית ולנסות קודם כל להביע את עמדתך, שנראה מה אתה חושב על הסכם השלום הזה. אז 90 שניות בבקשה. טוב, אז קודם כל אני רוצה להתחיל ולומר בזה שהסכם שלום זה לא, זה פה מדובר על נורמליזציה. הסכם שלום זה דבר שעושים עם מדינות שיש לך איתם עימות, כמו שם של התוכנית, מדינות כמו ירדן לשעבר, סוריה, לבנון, אפילו איראן ואפילו צפון קוריאה אולי. דבר שני, לגבי דוקטרינת שלום תמורת שלום ששמענו לאחרונה, אני רוצה להבין פה איפה זה בדיוק נראה כמו שלום תמורת שלום. האם לא ויתרנו פה על כל הגבול המזרחי של מדינת ישראל ועל שטחים נרחבים ביהודה ושומרון? היה פה ויתור עצום על שטח מאוד נרחב ומאוד חשוב, גם ביטחונית, גם כלכלית, במדינת ישראל, ולכן אני לא רואה את זה כשלום תמורת שלום, אלא יותר כמו שלום תמורת שטחים. ודבר שלישי, לגבי התמורות הכלכליות שההסכם הזה יכול להביא למדינת ישראל, אני רק רוצה להסביר לכם, הצופים בבית, שאנחנו צריכים קצת פרופורציות. מדובר פה, דיברו בחדשות על השקעה בגובה של כמה מאות מיליוני שקלים וטיסות קונקשן עם דובאי, עם כל החשיבות והדברים הטובים שבזה, שאני גם חושב שזה מאוד טוב למדינה ולנו. צריך קצת פרופורציות. אני אתן דוגמה, אינטל, למשל, חברה גדולה שעובד פה בישראל, משקיעה מיליארדי שקלים מדי שנה בחברות ישראליות ובנדלן ישראלי. אבל כל אלה לא מעניינים, כל אלה לא מעניינים בכלל. מה שמעניין זה הפגיעה העצומה שההסכם... יוני, תם זמנך, אל תדאג, אני אתן לך אחרי זה להשלים את דבריך, אני אשאל אותך אולי אפילו איזושהי שאלה, אבל עכשיו הגיע תורו של פועד לומר את דברי הפתיחה שלו, אז גם לך 90 שניות ראשונות לפנות לצופים, בבקשה. אוקיי, אז קודם כל, אני בעד כל הסכם שלום עם מדינת ישראל בכללי, ובמיוחד עם מדינות ערביות מוסלמות, במקרה שלנו עם איחוד האמירויות. אני בעד כי הסכם זה טוב למדינת ישראל בהרבה תחומים, גם בתחום הביטחוני, הכלכלי והמדיני. והכי חשוב שאנחנו עושים הסכם שלום ללא התוותרות על שום שטחים מישראל. אנחנו נשארים עם אותם כמות שטחים של מדינת ישראל, ובמקביל אנחנו מקבלים הסכם שלום עם מדינה ערבית מוסלמית מאוד חשובה בעולם ובמיוחד במזרח התיכון.
תודה רבה לך, פואד, קצר וקולע. ומה אתם בבית, מה אתם חושבים? זה הדבר שהכי מעניין את האורחים שלנו כאן, מי יצליח לשכנע יותר. ייכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, כנסו, הצביעו והשפיעו, וגם תכתבו לנו בתגובות מה דעתכם לגבי ההסכם הזה עם איחוד האמירויות. האם אתם מתרגשים, שמחים, או כמו שאומר כאן יוני, מעט מאוכזבים? נשמח לשמוע מה דעתכם. יוני, אני רוצה לחזור אליך. אתה מדבר כאן על מה שנקרא, על הוויתור של הריבונות, החלת הריבונות שהייתה אמורה להתבצע בשטחי יהודה ושומרון, בעיקר בבקעת הירדן. אתה יודע, יש הרבה כאלה שחשבו שהנושא הזה של החלת ריבונות בכל מקרה לא היה יוצא לפועל, בגלל שארצות הברית נתקעה לקשיים פנימיים, היו את כל הנושא של ההפגנות השחורים באמריקה, ואולי היה שווה בכל זאת באמת לוותר על הדבר הזה שעדיין היה מה שנקרא באוויר, החלת הריבונות הזאת שלא מומשה, ולא באמת ויתרנו עליה כי עדיין לא התבצעה, ולהרוויח משהו מאוד פרקטי, מאוד מעשי כרגע בשטח, שכמו שאמרת בעצמך, הביא איזשהו הישג מאוד יפה למדינת ישראל. אתה לא חושב ככה? כן. שי, אז תרשה לי לחלוק עליך, כי אני חושב שלמרות כל הסכסוכים והמאבקים הפנימיים שיש עכשיו בארצות הברית, היה לנו פה הזדמנות כנראה די היסטורית, היה לנו פה ממשל הכי פרו-ישראלי שהיה בשנים האחרונות, ממה שאני מכיר וממה שהרבה אנשים אומרים. יש לנו בחירות בארצות הברית בנובמבר, בכלל לא בטוח שיהיה לנו ממשל רפובליקני שיבחר. יכול להיות שיהיה לנו ממשל דמוקרטי ויהיה לנו שינוי מדיניות עצום. היה לנו פה הזדמנות היסטורית, לצערי הרב, ואני פוחד, אני חושש, ואני אומר את זה ממש בצער רב, שפספסנו את זה. שפספסנו הזדמנות היסטורית לבסס את עצמנו, לבסס את הלגיטימציה שלנו במדינה שלנו. ושאנחנו מחזקים את התיאוריה, את הגישה של שני המדינות, שזו גישה שאני מאמין, והרבה אנשים בגוש הימים מאמינים שגישה שפוגעת בביטחון של המדינה שלנו, דבר ראשון. הבנתי אותך, יוני, אז מיד אני אשוב אליך, אתן לכם להמשיך את דבריכם כאן לבד, אבל עכשיו אני רוצה להפנות אליך שאלה, פואד, אתה שומע מה אומר כאן יוני, ואתה יודע, יצא לי גם בחור קרוב אליי לשמוע עוד כל מיני אנשים שבאמת מאוכזבים, אנשים שאומרים שהם נורא חיכו וציפו להחלת הריבונות הזו, והם אומרים, אנחנו לא איזה חיכינו, אנחנו החלנו כמה חודשים, אפילו הבחירות האחרונות שהיו, אני יודע שרוב המצבעים של הליכוד, הם היו מחכים את החלת הריבונות שראש הממשלה והמחנה הלאומי העידו למצבעים של המחנה הלאומי, אבל אנחנו אומרים דבר כזה, ראש הממשלה אף פעם לא ויתר על החלת הריבונות, אבל זה סיפור של זמן. אם זה הזמן יותר טוב לעשות הסכם שלום עם מדינה מאוד חשובה, כמו שאמרתי קודם, עם איחוד אמירויות, שדבר שיגדיל את היציבות הביטחונית של מדינת ישראל, ודווקא עם האיום האיראני, ו... ראש הממשלה הכי, והצוות שלו, והצוות האמריקאים, הם הכי רוצים את החלת הריבונות. אבל אם הם שראו שהדבר הזה, זה לא הזמן שלו, וזה דבר שיפגע בביטחון של מדינת ישראל, אז הם בטח בחרו בדבר הנכון. בטח אם היה להם הזדמנות לעשות את זה, הם היו עושים. אבל הם ראו שעכשיו זה הזמן יותר טוב לעשות הסכם שלום עם מדינה מאוד חשובה, דבר שיעזור למדינת ישראל הרבה תחומים, ביטחונית, כלכלית וגם מדינית, אז הם הלכו על מה שיותר טוב, כמו שאמרתי, לזמן הזה. הנושא של הריבונות, כמו שאמרתי, הוא עדיין קיים, אבל זה לא הזמן שלו. הבנתי אותך, אז מיד אני רוצה לתת לך, יוני, להגיב על הדברים, ולתת לכם כמה דקות באמת לדבר ביניכם, ואתם בבית, כמובן, בזמן הזה מוזמנים להמשיך להצביע ולהשפיע, ולהגיד, מבין האורחים שלנו כאן, שכנע אתכם יותר. אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. אז אני רק ככה אגיד דבר מאוד חשוב, אני כבעיל פוליטי מפלגת הליכוד, הסכם השלום זה הוא מאוד חשוב למחנה הלאומי ובמיוחד למפלגת הליכוד. למה? כי הסכם הראשון שנעשה עם מדינה ערבית היה עם ראש הממשלה בגין שהוא מהליכוד. ועכשיו שוב עוד הסכם שלום שנעשה על ידי ראש הממשלה נתניהו שגם הוא מהליכוד. דבר זה הוא מעיד שהליכוד כן יכולה לעשות שלום והיא כן רוצה שלום. לא כמו שהרוב אומרים שהמפלגה שלנו או המפלגת הליכוד לא עושה שלום והיא לא רוצה שלום, אלא זה דבר... אני מסכים. מהבחינה הזאת אני מסכים. אני לא נגד הסכמי שלום, חס וחלילה. אני בעד הסכמי שלום. אבל במקרה הזה, במקרה של מצרים, היה ויתור מאוד גדול, אבל לא היה לנו קשר, לא היה לנו זיקה לשטח.
זה היה שטח של מצרים, הוא בחיים לא היה של ישראל. אבל הכי חשוב לזכור שבהסכם זה אנחנו עשינו הסכם שלום, ללא התוותרות על שום שטחים ישראל. אנחנו שטחנו עם אותם אחוזי שטחים, עם אותם מספרים, ובמקביל הרווחנו הסכם שלום חשוב עם מדינה של אחוז המיליון. כן, אבל אני רק רוצה לתקן אותך, כי למרות שבנימין נתניהו אומר שההסכם הזה, סליחה, שהסיפוח, תוכנית הסיפוח הוקפאה זמנית, למרות שהוא אומר את זה, כל הפרשנים, גם שגרירים בארצות הברית וישראל, גם פרשנים ישראלים, גם פרשנים ארצות הברית, אנשי ממשל אמריקאים, גם אנשי ממשל באיחוד האמירויות, כולם אומרים שזה ירד משולחן המסע ומתן, ש-it's off the table, כמו שנאמר. ולכן אני חושש ש... אני אגיד לך מה בנושא אמיתי, הזה. הם בטח לא יגידו שאחרי הסכם שלום, שהשולחן עדיין, שההסכם, סליחה, החלת הריבנות והסיפוח עדיין השולחן. כי ככה זה פיגוע בגבוד של הסכם שלום עם איחוד האמירויות. הם מה עשו? הם אף פעם קודם כל זה לא ירד מהשולחן, דווקא לגבי ישראל, ודווקא במיוחד עם ראש הממשלה נתניהו. אבל כמו שאמרתי לך, עכשיו זה הזמן לעשות הסכם שלום, ואת הנושא של הריבנות והסיפוח, זה יעשה אבל בהמשך ובעתיד, ובזמן היותר אני, מתאים לעשות את הדבר אני, הזה. אני מאוד חושש, ואני מאוד חושש שיש פה הזדמנות שפוספסה. אבל אני רק רוצה לדבר מילה אחת על הנזק. הנזק שההסכם, שהוויתור על הסיפוח הזה יכול לעשות. פועד, יש לך מאות אלפי אזרחים ישראלים שחיים בך ביהודה ושומרון כרגע, הם מצפים בכיליון עיניים לחיות חיים נורמטיביים, חיים תקינים במדינת ישראל. באמת, לחיות כמו שאני חי בהרצליה וכמוך, ומגיע להם, מגיע להם, כי הם חלק מהאזרחים, הם חלק מהמדינה שלנו, יש להם תעודת זהות כחולה, חלק מהלאום שלך. לא מגיע להם לחיות צורה... בגלל שמגיע לא להם, אנחנו כזאת. רוצים לעשות את הריבונות שהם יחיו בשלום, ולא לעשות חס וחלילה רובנות או סיבוח, ונקבל את ההפך, נקבל אי יציבות ביטחונית ולפגוע יותר בהם. אז תשמע. בגלל שאנחנו דואגים לביטחונם, אנחנו נחכה להזדמנות היותר טובה לעשות את הדבר הזה. אני אגיד לך משהו אחד, אוקיי? כשכבשנו את ירושלים, האם חששנו על ההשלכות? כשכבשנו את רמת הגולן, האם חששנו על ההשלכות? לא חששנו על ההשלכות, למרות שהיו השלכות מאוד חמורות, גם מבחינת המשפט הבינלאומי, גם מבחינת האירור הביטחוני כביכול שהיה, שזה עשה באזורים שלנו. יש מקרים, יש רגעים מסוימים בהיסטוריה שצריך לעמוד על שלנו, שצריך לעמוד על שלנו כדי לבסס את הלגיטימציה שלנו בשטח הזה. וכולנו חברים, יודעים... חברים, נצל שאני קוטע אתכם, תמיד חסר הזמן בסוף. אני אפנה באמת אולי איזו שאלה אחרונה לאחד מכם, ואז נסיים, תן לכם לסכם את דבריכם. מה אתם בבית חושבים עד עכשיו? מי צריך לשכנע אתכם? כנסו ועכשיו להצביע ולהשפיע, מי מכם שעדיין לא עשה זאת. אני ברשותך שי רוצה להגיד דבר מאוד חשוב, אבל בואו נסתכל על הכוס המלאה. מיד אני אתן לך את ה-30 שניות שלך לסכם את עצמך, אל תדאג. אל תדאג, וכמובן אתם בבית, אני רק אשלים את דבריי, אל תשאירו את האורחים כאן במתח. אז רק באמת בשאלה קצרה, אתה יודע מה פועד, אז אני אשאל אותך בשאלה קצרצרה, ואז אני גם אתן לך לסכם את דבריך. אין בך חשש שפספסנו כאן את ההזדמנות? זאת אומרת, אמר פה יוני, תכף יהיו בחירות בארצות הברית, יכול להיות שיתחלף פה ממשל, ואז כבר, מה שקרה, אנחנו מגיעים פה למצב של אל חזור. כמו שאמרתי לך, אם הדבר ממש היה קיים על השולחן והיו יכולים לקצת אותו לפועל, היו עושים את הדבר הזה. אבל כמו שאמרתי לך, הדבר הזה כנראה עדיין לא מוכן, די מוכן, וכמו שאמרתי לו, אולי אם עשינו את זה, היינו פוגעים באזרחים הישראלים שגרים שם. ובגלל שאנחנו דואגים לביטחונם, רואים שהדבר הזה יותר נכון לתת לו הזדמנות אחרת. הבנתי, אז מיד אני אשוב אליך ותן לך גם את ה-30 שניות האחרונות להגיד את מעט הנקודות שנותרו לך, אבל אני רוצה להתחיל איתך יוני, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית ולסכם את עמדתך, לנסות לשכנע אותם בפעם האחרונה, בבקשה. חברים, שלא תתבלבלו. יש פה פגיעה במאות אלפי אזרחים ביהודה ושומרון. זו השלכה הרבה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר הרסנית, לעומת הסכם עם איחוד האמירויות. עם כל הכבוד, מדינת ישראל היא מדינה מאוד חזקה, מאוד חזקה, מעצמה במזרח התיכון, והם צריכים אותנו יותר משאנחנו צריכים אותם, אוקיי? צריך לעשות הסכם לפי התנאים שלנו, לא לפי התנאים שלהם. והפגיעה היא הרבה הרבה יותר עצומה. תודה רבה לך, יוני, אני מודה לך שהגעת. עכשיו, אתה פועד... אני רוצה לסכם דבר כזה, שבואו נסתכל על הכוס
החצי הכוס המלא. מה אנחנו כן מרוויחים מהסכם השלום עם איחוד האמירויות? אנחנו קודם כל מרוויחים בתחום הכלכלי, שכי מדובר במדינה, איחוד האמירויות מדובר במדינה עשירה, לא רק מתבססת על הנפט, אלא גם על הגז, על התיירות, על הכלכלה, על היזמות, ואנחנו בו, כל האזרחים יש להם הזדמנות, וגם החברות הישראליות, כן להרוויח מהסכם הזה ולעשות שיתוף פעולה עם החברות והיזמים באיחוד האמירויות, דבר ש... תודה רבה לך, תודה רבה, לצערי באמת באמת תם הזמן. תם הזמן לצערי הרב, אני מתנצל, תודה רבה לשניכם שהגעתם. זהו חברים, אנחנו סיימנו את האימות הראשון שלנו להיום, ממש לא סיימנו, מיד אחרי הפסקה קצרה נשוב אליכם עם הסוגיה השנייה, מאוד סוערת, מאוד פוליטית וגם כלכלית. תקציב המדינה, האם צריך להעביר פה תקציב חד שנתי או תקציב דו שנתי? הפסקה קצרצרה, יישארו עמנו. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו עם הסוגיה השנייה שלנו להיום, סוגיה גם כלכלית וגם פוליטית, מאוד חשובה, נראה שממש קיומה של הממשלה תלויה בהכרעה שתהיה קשורה לנושא הזה. תקציב, האם צריך להעביר כעת תקציב חד שנתי או תקציב דו שנתי? זה מערב גם פוליטיקה, גם כלכלה, כפי שאמרנו, והבאנו שני אנשים שמבינים מאוד בתחום וינסו לשכנע אתכם מה השיטה הנכונה ומה הדבר שיועיל יותר למדינת ישראל. ייכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה והתחילו להיערך להצבעה כרגיל. אז בואו נכיר את המתמודדים שלנו ואלו שינסו לשכנע אתכם בסוגיה השנייה. שלום לך, דוקטור ויצמן. שלום. בוא תציג את עצמך מעט לצופים בבית, למי שלא מכיר. דוקטור ויצמן נגר, מרצה לכלכלה ופיננסים במרכז האקדמי לב, ובעבר כלכלן וחוקר בכיר בבנק ישראל. הבנתי. הבנה מאוד מאוד גדולה יש לך בתחום. אמורה להיות. נהדר, יופי, אז אני מצפה לשמוע מה שיש לך לומר. אבל רק נכיר את האורח השני שלנו, שלום לך אורי. שלום רב השי. בוא תציג טיפה את עצמך לצופים בבית. כן. אורי בערי, רואה חשבון, אני יושב ראש קבוצת עליות רואי חשבון, זו קבוצה של 30 משרדי רואי חשבון שהתאגדו יחד כדי להתמודד בכל האירועים שעוברים על משרד קטן, כדי לבוא מחוזקים, לבוא בעוצמה גדולה, להתמודד גם עם הגדולים וגם עם תנאי משק לא פשוטים שאנחנו חווים כל הזמן. כמו כן, אני גם יושב ראש מרחב תל אביב של לשכת רואי חשבון וסגן נשיא להב ארגון העצמאים במשק, 500,000 חברים. תודה רבה לך אורי. אז אתה יודע מה, אני רוצה ממש כבר להמשיך עם הפתיחה שלך, עם הצגת, כפי שהצגת את עצמך. כאמור, הסוגיה שלנו, תקציב חד שנתי או דו שנתי, בעד מה כבודו? כבודו, בעד תקציב שיכול להיות שנת 20 ושנת 21, תקציב כמו שהגיוני, שנקרא דו שנתי. נהדר, יופי. אז אני רוצה לתת לך 90 שניות ראשונות לנסות ולשכנע את הצופים בבית, בבקשה. כן, ובכן, אנחנו נמצאים בקטסטרופה כלכלית שהמשק שלנו רע מזה שנים רבות, עשרות שנים, אולי מעולם. וכרגע, לצערי הרב, הסוגיות שבתקציב החד שנתי או דו שנתי הן הסוגיות הפוליטיות ולא הכלכליות. כי הסוגיה הכלכלית היא ברורה לחלוטין. אין שום היגיון, אין שום סבירות לעשות תקציב לשנת 20 לשלושה חודשים, גם לא בטוח, ולאחר מכן ל-12 חודשים, פעמיים לריב, פעמיים להתמודד עם כל הסוגיות, רק לאשר את התקציב. משרד האוצר יודע לעשות זה בקלות, אבל הסוגיות המורכבות שבאישור התקציב הם כל הפוליטיקה וכל בעלי אינטרסים שיסחטו את התקציב ויסחטו גם את הזמן. יש רק אופציה אחת, תקציב מהיום עד סוף שנת 2011 לטובת המשק, 21. לטובת 21, כן, תודה. לטובת המשק, לטובת היציבות, לטובת הזרמת תקציבים למשק. נכון להיום המשק כפו, התקציבים הממשלתיים, הפרויקטים המיוחדים לא זורמים למשק. זה סוגר את המשק במקום בימים אלה לפתוח את המשק, וכמובן לדאוג לדירוג האשראי של מדינת ישראל. אנחנו מגיעים בדירוג אשראי טוב. אני לא בטוח שבמצב הזה אנחנו נמשיך בדירוג אשראי טוב. תודה רבה לך אורי, מיד אשוב אליך אולי עם מעט שאלות. ויצמן, אני רוצה לחזור אליך, 90 שניות ראשונות גם לך, לפנות אל הצופים בבית, בבקשה. אני אתמקד בכלכלה. בתפיסה הכלכלית, יש היגיון בתקציב דו-שנתי, משום שזה נותן לנו המשכיות לתקציב השנתי, זה נותן לנו אופק, וזה מראה לנו מה אנחנו עושים היום או לא עושים היום לגבי התקופה הבאה. אבל המציאות שונה מהתפיסה הכלכלית, מהתפיסה התיאורטית, כי מתברר שבכל העולם התקציב הוא חד שנתי. הוא אף פעם לא דו שנתי. בכל העולם הוא חד שנתי. ולמה זה? בגלל אי הוודאות במשתנים הכלכליים. קשה מאוד לחזות את המשתנים הכלכליים, יש תנודות בהכנסות, יש תנודות בשיעורי ההבטלה, וכמובן שהתקציב הוא התחייבות, אז הממשלה קשה לה לעמוד בהתחייבויות שלה בתוך שנה. אז שימו לב,
אם הקטע הוא אי-הוודאות, אז עכשיו בתקופת הקורונה, בוודאי שאי-הוודאות רק גדלה, גדלה מאוד. ולכן לא רק שצריך תקציב חד-שנתי, אלא אפילו פחות מחד-שנתי. דבר שני, שנת 21 היא תהיה או שנת המשך של הקורונה, או שנת יציאה מהקורונה. אנחנו לא יודעים. שתי אפשרויות אלה מכתיבות תקציב שונה לגמרי. ולכן אנחנו צריכים להמתין כמה חודשים ולראות בעצם לאן הולכים פני הדברים. ג' תראו, נקודת המוצא היא שנת 19. אם נסתכל על 21, אנחנו חייבים לעבור דרך שנת 20. שנת 20 היא מלאת מאמורות. אנחנו לא יודעים אם מחר יהיה סגר או לא יהיה סגר. אנחנו לא יודעים מה מצב ההבטלה. אנחנו לא יודעים מה יהיו בכלל הייצור שלנו. ולכן את שנת 20 צריך ליישר. גם אם זה נשארו 3-4 חודשים, אנחנו צריכים להתחיל מינואר. ולכן... תודה רבה לך ויצמן, אם מיד אשוב אליך, אל תדאג. מה אתם אומרים בבית? מי הצליח לשכנע אתכם עד עכשיו? אל תשאירו אותנו במתח, ייכנסו, הצביעו והשפיעו וגם תכתבו בתגובות מה לדעתכם צריך לעשות. האם נכון להעביר תקציב חד שנתי או דו שנתי, ואנחנו יודעים, מעורבת בזה גם הרבה פוליטיקה קואליציונית, אבל אנחנו מנסים להתעסק כרגע גם בכלכלה ובטובת המשק. אורי, אני רוצה לחזור אליך. אתה שומע מה אומר כאן דוקטור ויצמן, הוא אומר, תשמע, אנחנו נמצאים בתקופה עם הרבה מאוד חוסר ודאות, וחבל כבר, מה שנקרא, לקבול את ידינו בשנת 2021. למה? אנחנו לא יודעים לאן פנינו מועדות. בוא נעביר תקציב רק לשנה הקרובה, נסיים את שנת 2020, ונראה, אולי נהיה יותר חכמים עוד 3 חודשים. כן, אני קודם כל שמח לשמוע שיש שאלה בכלל, האם בשנת 21 אנחנו נצא מהקורונה או נהיה בקורונה. אז זה, דוקטור ויצמן, אתה האיש הראשון שאני שומע שחושב שבשנת 21 אנחנו נהיה מחוץ לקורונה. אנחנו נהיה בתוך הקורונה, ואם נחכה ל-21 כדי לגלות את זה, מצבנו יורה מאוד. אין שום משמעות לדבר על 3 חודשים של תקציב. אגב, אני מסכים איתך שבמדינות העולם הגדול, תקציב דו-שנתי הוא חריג מאוד. בישראל, בעשור האחרון, אנחנו כבר פעם, 3 פעמים כבר עשינו תקציב דו-שנתי. וזה נכשל. ואני בטוח שתקציב של 4 חודשים זה דבר שלא היה בשום מקום בעולם. תתקן אותי אם יש מדינה אחרת שיש תקציב של 3 חודשים. אז אני חושב... לא תמצא אחד כזה. אני חושב שזה בדיוק הזמן שלי לצאת ולתת לכם לדבר בלי התיווך שלי. אתם בבית, כמובן, אל תשכחו להצביע ולהשפיע. בשביל זה כל האירוע הזה הגיע, כדי לראות מה דעתכם בנושא ולנסות לשכנע אתכם. אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. כן, אני קודם כל מסכים שצריך לתת גמישיות בתקציב. בתקציב דו-שנתי, ואנחנו לא מדברים תקציב שנתי, מדברים על 16 חודש או 15 חודש. ב-15 חודש צריך בהחלט לאפשר גמישויות, כמו שעשו בעבר בתקציב הדו-שנתי האחרון שהיה. גמישויות שמאפשרות למשק ולמנהיגות הכלכלית שלנו ליישר את התקציב, לאזן את הדברים לאורך התרחשויות שיהיו. המחשבה שאנחנו נעשה את זה עכשיו תקציב 3 חודשים, ובעוד 3 חודשים נדע בדיוק מה קורה ב-21, היא כנראה מחשבה אומללה שזרעים של פוליטיקה צומחים ממנה. טוב, ברשותך, בוא נשאר עם כלכלה. תראה, מה זאת אומרת 4 חודשים? אנחנו צריכים ליישר את כל השנה הזאת עם כל המאמרות שהיו בה מינואר. תראה, כבר בפברואר ומרץ ואפריל התחילו תקציבים חריגים. עד היום, תשאל אנשים, הם לא יודעים אפילו מה התקציב שם, וכמה הוצא. הם לא יודעים מה מספר המובטלים, עוד רגע. דבר שני, תראה, ככל שאנחנו מעריכים את טווח התחזית ל-21, למשל, הטעות בתחזית היא הרבה יותר גדולה. מעולה, עכשיו, נעשה גמישויות, יש אפשרות לעשות גמישויות כמו שנעשה בעבר. רגע, עוד שנייה, אני אתן לך לדבר, ואז זה פוגע באמינות הממשלה. כדי לעשות את זה, הם צריכים לבוא ולתקן בכנסת. עכשיו, תיקונים דחופים בכנסת, זה רק מגביר את היציבות. זה גורם לחיכוכים, זה גורם לסחטנות, וזה רק מגביר את היציבות הפוליטית. לא מחליש, מגביר את היציבות הפוליטית. נעשה סחיטה פוליטית פעם אחת ל3 חודשים של ספטמבר-דצמבר, ועוד פעם אחת לינואר-דצמבר, עם כל הסיכונים הפוליטיים שיש בדרך. אפשר לאשר לעשות תקציב שמאשר את מה שהיה שנה שעברה, אתה יכול לעשות הכל. בפועל זה זורם, זה רץ. אתה יכול לא לאשר את זה, זה לא משנה, זה כבר היה. אין שום משמעות להגיד, אני מאשר את ההיסטוריה. ההיסטוריה מאושרת לפי תקציב של 1/12, פלוס אותם חבילות של תקציבים שוועדת הכספים והממשלה אישרה מעת לעת, בהיגיון, בחוסר היגיון, ביעילות, בחוסר יעילות. זה מה שצריך לסדר. אין מה לסדר, אתה לא יכול לסדר את זה. מה זאת אומרת, לא היגיון? אתה לא יכול לסדר, אין לך מה לסדר. זה כסף שיצא. אתה רוצה עכשיו לא לאשר אותו? חלק יצא, אתה יכול לא לאשר אותו. 6 מיליארד שקל יצאו רק בחודש. חודש אחרון, 6 מיליארד שקל, קרוב עדיין מיותרים לחלוטין. אז אתה לא רוצה לאשר את שנת 20? אתה רוצה לא לאשר את התקציב של השישה מיליארד האלה? הם יצאו כבר, אין מה לאשר. אבל אתה יודע מה תוציא בעוד 4 חודשים, בעוד 3 חודשים, בעוד חודשיים? אני יודע שאם אני... אתה לא יודע. דוקטור ויצמן, אני יודע טוב מאוד. אתה חייב נקודת מוצא שתתחיל משנת
19, אוקיי? אתה חייב לאשר את כל הכבוד. דוקטור ויצמן, אבל אתה מבין שאני חושב ש-19, בניגוד אליך, אני חושב שהיסטוריה לא רלוונטית. 19 זה מת. אבל תן לי רק להשלים את המשפט. תן לי רק להשלים את המשפט. אנחנו, נקודת המוצא שלנו היא נכון ליום הראשון בספטמבר 2020, שממנו צריך לבנות תקציב שהמדינה תוכל להתנהל. אתה יודע שפרויקטים שונים סגרו להם את התקציבים, אין להם תקציבים, סגרו. במקום להזרים כסף למשק, במקום שהמשק יוכל להתפתח, לגדול, לעשות פרויקטים, סגרו אותם. איזה תבונה יש בזה? אין מה ליישר קו אתמול, צריך ליישר... צריך לבנות. כסף. אתה חייב לתת לי לסיים את המשפט, דוקטור ויצמן. סליחה. אתה חייב לאפשר למשק לזרום, וזה אומר מהראשון בספטמבר וצפונה. לא דרומה, לא מעניין אותנו לאשר דרומה, אין לך מה לאשר. זה התקציב שהיה, הוא בוצע כבר. אני מניח שהוא בוצע משפטית בצורה נכונה. עכשיו, השיחה של תקציב חד שנתי... אתה גם תתן לי לדבר קצת. ברור, ברור, אני רק משלים, אני רק משלים ו... השיחה של תקציב חד שנתי או דו שנתי היא למעשה לא שיחה, זה לא חד שנתי, זה לא דו שנתי, זה 15 חודש. 15 חודש זה מה שנכון לעשות עכשיו, אולי 16 חודש, אבל אני לא מאמין, כי אתה יודע, דיברנו על הסכנות הפוליטית, זה ייקח הרבה יותר מחודש עד שכל הסקטוריאלים ישאבו את כל מה שיכולים לשאוב ממה את המשאבים שיש. תן לי את הזמן שלי, חבר, תן לי את הזמן שלי. תראה, אם כל העולם עושה חד שנתי, הוא מספיק חכם כדי להמשיך לעשות חד שנתי. התירוץ הזה של נשארו רק 3 או 4 חודשים, בלי בכלל להסתכל אחורה, הוא פשוט לא לעניין. אתה כנראה לא הכנת תקציבים, אני מצטער מאוד, אתה לא יודע מה זה בדיוק, להסתכל ולהגן איזשהו בסיס וללכת קדימה. זה כמו לבנות בניין עם יסודות ראויים, זה אותו דבר. אוקיי, אז דוקטור ויצמן, אני חושב שאם אתה רוצה לאשר את תחילת שנת 20, אז אנחנו כאן בפערים הרבה יותר עמוקים, אבל כמו שלא ראית תקציב של מדינה לשנתיים, ויש כאלה, אבל בודדים, במדינת ישראל, אגב, היא אחת החלוצות של זה. אין דבר כזה. אבל תקציב לשלושה חודשים, תקציב לארבעה חודשים, את זה באמת לא פגשתי בשום מקום. גם לא ל-15 חודש. ואני חושב שזה 15 חודש, זה כמו 12 חודשים, זה עוד סביר. לא, ממש לא. זה עוד בהחלט סביר. 3 חודשים זה פשוט בדיחה שניחוחות... זה שנה, זה לא 3 חודשים. ניחוחות לא כלכליים עולים ממנה. אגב, זה שנה, זה אגב לא כבוגר בנק ישראל, אתה ודאי יודע שגם בנק ישראל וגם האוצר הם תומכים בלעשות תקציב שיכלול גם... את מה שנשאר מ-20 וגם את 21. הם לא התבטאו מזה, זה לא נכון. זה הם לא התבטאו מזה. הם בהחלט אומרים שזה דבר נכון לעשות. אני לא שמעתי שהם אומרים. כתוב בעיתון. כתוב בעיתון. גם מה הם אומרים. בוא, דבר את דעתך, בסדר? אני מביא את המקום שממנו אתה באת, בנק ישראל. חברים, באמת תם הזמן שלנו לסוגיה הזו. באמת אני רוצה אולי להפנות איזה שאלה אחת, אולי שתיים יהיה לנו זמן, ומיד לאחר מכן אני אתן לכם את הזמן שלכם לסכם את דבריכם לצופים בבית, ומעניין לשמוע מה דעתכם בבית, מי צריך לשכנע אתכם יותר. אנחנו רוצים שתמשיכו לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי סוגיית התקציב, אנחנו רואים את התגובות עד עכשיו, באמת מאוד מאוד מעניין. אורי, אני רוצה לשאול אותך, והתחלנו, התייחסתי לזה טיפה בהתחלה, וגם אתה התייחסת. מעורבת בסוגיה הזו, הסוגיה הזו מן הסתם תקציב של מדינה, זה לא רק סוגיה כלכלית, זו גם סוגיה פוליטית, ואני אומר, נו אז מה? אז אנחנו יודעים שיש פה עניין של תקציב חד שנתי, שכפי שאומר כאן דוקטור ויצמן, יש לו יתרונות כלכליים אמיתיים, לפחות ממה שאני שומע, וגם הוא יוסיף ויתן עוד טיפה יציבות פוליטית, ויאפשר לממשלה הזו להחזיק. אז מה הבעיה בזה? בוא גם ניקח את היתרונות הכלכליים, וגם נאפשר לממשלה להמשיך להתקיים, ולא עכשיו נלך עכשיו נפוצץ את הכל באמצע משבר הקורונה. אגב, אני בהחלט בעד תקציב חד שנתי, כשהוא תקציב של 12 חודשים. אילו היה של 12 חודשים, זה היה סביר, אבל מאחר התקציב שהרלוונטי כרגע הוא או 3 חודשים או 15 חודשים, אז זה ברור, 15 חודשים זה התקופה הרלוונטית לפעול, התקופה הרלוונטית לעבוד, ולגבי הסוגיה ששנינו יודעים שנמצאת בחלל הפיל, שנמצא בחדר, הסוגיה הפוליטית, הרי אנחנו מתעסקים איתה פעם אחת היום, ונתעסק בה עוד פעם נוספת בעוד 3 חודשים, זאת אומרת, אנחנו רק ממחזרים את הסוגיה הפוליטית. נכון להיום, התקציב הדו-שנתי של 15 חודש, הוא אולי הפתרון להתמודד עם סוגיה פוליטית פעם אחת, ולשים אותם אחרינו לפחות ל-15 חודש. אוקיי, מיד אני אשוב אליך על מנת לתת לך לסכם את דבריך. דוקטור ויצמן, גם אליך שאלה אחרונה. עוד הפעם, אני ראיתי הרבה מאוד גם אנשים כלכלנים שמתעסקים בתחום, ואומרים שמבחינתם המשק צמא לוודאות, ואם אנחנו עכשיו נעביר תקציב חד שנתי ב3 חודשים, מה שיקרה זה שלא ידעו יזמים ומשקיעים, לא ידעו לאן פניה של המדינה. אתה לא חושב שהדבר הזה נכון? לדעתך זה לא פוגע ביציבות הכלכלית להמשך, אם אני אומר את זה נכון? ממש לא נכון. אם בזמנים רגילים העולם בחר בתקציב חד שנתי, בזמנים נורמליים, אז מה זה אומר? זה אומר שהם מקצרים טווחים כשיש אי-וודאות ולא מרחיקים טווחים. עכשיו בתקופת הקורונה אי-וודאות התעצמה.
התעצמה מאוד, ולכן אתה בוודאי שצריך לקצר טווחים. אתה הרי לא יודע מה קורה מעבר לחודש וחודשיים. ולכן אני חושב שתקציב לשנה הזו, שסגר עוד 4 חודשים קדימה, ומיישר קו עם 8 חודשים אחורה, הוא הדבר היותר ודאי, בפרט שלשנת 21, אנחנו נראה, נרוויח זמן ונראה לאן הולך המשק, האם להמשך הקורונה, או ליציאה מהקורונה, או לאיזושהי הסתגלות לקורונה. תודה. אני רוצה לסיים עוד נקודה אחת בשבילך. אני אתן לך את ה-30 שניות האחרונות שלך, ואתה גם תוכל להגיד את דבריך לסיום, אז אני רק אשוב עוד הפעם לאורי, אני אתן לכל אחד מכם 30 שניות, ותוכלו לסכם את דבריכם. אורי, אז גם 30 שניות ראשונות, סליחה, 30 שניות אחרונות, לפנות לצופים בבית, בבקשה. התקציב זה כלי עבודה שהממשלה והמשק צריכים לעבוד איתם. אי אפשר ליצור כלי עבודה לשלושה חודשים. כלי עבודה זה אמור להיות פרויקטים, זה תקציבים, זה לנהל משרדי ממשלה, לנהל פרויקטים לאומיים. אין פרויקט לאומי שאפשר להניע אותו, אפשר להתחיל אותו בשלושה חודשים. אי אפשר לעשות מכרזים בשלושה חודשים. זה לא זמן מספיק כדי לפעול. לגבי הוודאות, כן, צריך לעשות מכרז שיכלול 15 חודש, אבל לתת לו גמישויות במשך החודשים אלה, כדי לתת יציבות למשק. תודה רבה לך, אורי, תם זמנך. לאיכות האשראי של המדינה. תודה רבה. אז דוקטור ויצמן, כפי שהבטחתי קודם, 30 שניות אחרונות, תוכל גם להתייחס לנקודה האחרונה שלך, בבקשה. תקציב חד שנתי זה ברור, כל עולם נוהג כך, העניין של 4 חודשים הוא לא רלוונטי, צריך לאשר את כל שנת 20, גמישויות אין לנו, כי הממשלה היא לא יציבה, וכשממשלה לא יציבה, קשה מאוד לבוא ולעשות תיקוני חקיקה בכנסת, ואם, עכשיו אני רוצה להתייחס לבעיה הפוליטית, הבעיה הפוליטית היא 31 במרץ 21. כל מה שצריך לעשות זה להזיז ל-31 למרץ, ל-31 בדצמבר, ואז להפריד בין הפוליטיקה לכלכלה. הבנתי אותך, דוקטור ויצמן, תודה לך ותודה לך, אורי, עוד הפעם. זהו חברים, אנחנו סיימנו את הסוגיה השנייה שלנו, אבל ממש לא סיימנו להיום. מיד אחרי הפסקה קצרצרה, נשוב אליכם עם הסוגיה האחרונה שלנו. סגר בחגי תשרי, כולם ראו וכולם שמעו כבר על התוכנית של פרופסור גמזו לגבי חגי תשרי, אנחנו לא יודעים כל כך לאן פנינו מועדות. הפסקה קצרצרה ונראה מה דעתנו ומה דעת האורחים בנושא. חזרתם אלינו תוכנית העימות כאן בגן הפעמון בירושלים, אנחנו עם הסוגיה השלישית והאחרונה שלנו להיום, סוגיה שאיך לא קשורה לתקופת הקורונה שבה אנחנו נמצאים. סגר בחגי תשרי, הקבינט אמור לדון בזה, עדיין אין לנו איזושהי החלטה סופית ורשמית, לפחות לא נכון להרגע, ואנחנו רוצים לדעת האם באמת מדובר על מהלך נכון או מהלך שעלול להזיק למשק ובאמת לעשות איזשהו גם נזק מורלי מיותר. נמצאים איתנו שני אורחים שינסו לשכנע אתכם האם נכון או לא נכון לעשות סגר בחגי תשרי, בואו נכיר אותם. שומך מיקי. שלום, שלום. בוא תציג את עצמך לצופים בבית. אני מיקי וסרטייל, יושב ראש ארגון יד תמר. אנחנו מטפלים בקהילות, אנחנו בונים קהילות שתומכות בחולים בסרטן ומשפחות שמתמודדות במשברים. אנחנו בונים על ההון האנושי החברתי בישראל, שתומך ויודע לעשות את העבודה עד לרזולוציה שגם העובדים המקצוענים לא מגיעים אליהם. מנצלים את האנשים הטובים של עם ישראל, את הטוב לב הזה. נהדר, נהדר. אז קודם כל, באמת, כל הכבוד וישר כוח על העשייה. מיד אני אשוב אליך על מנת שתוכל להציג את דבריך, וקודם כל בואו נכיר את האורח השני שלנו, שומע לך משה. אהלן. בוא גם אתה תציג את עצמך לצופים בבית. אין בעיה, משה בן שטרית, בן 43, גר במודיעין, במקור מירושלים, עוסק במסחר בשוק ההון, כלכלן בהכשרתי, מאוד מתעניין בכל הנושא הזה של הקורונה, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה כלכלית. נהדר, אז מיד גם אני אשוב אליך על מנת שתוכל להציג את דבריך בנוגע לסוגיה של סגר בחגי תשרי. אנחנו כמובן מזמינים אתכם כבר עכשיו לערך ולהתחיל להצביע באתר ובאפליקציה, אל תשאירו אותנו במתח. מיקי, נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית, בבקשה. אני בא מהשטח, אני עכשיו ישבתי עם צוות של נס ציונה, עיר והם בישראל, צוות שעושה נפלאות בתקופת הקורונה, מצליח לעזור במעט גם לחולים בסרטן במקור, אבל מאז פריצת ההתפרצות של המגפה הזאת אנחנו נענים לקריאות, הצוותים שלנו נענים לקריאות של החולים או המבודדים בקורונה, בדרך כלל זה המבוגרים שיותר קשה להם,
והצוותים שלנו עוזרים, ואנחנו פוגשים את זה בשטח, ביום-יום, בשעה-שעה, את הקשיים, ולכן אנחנו למדים שסגר, לא מדובר בסגר, מדובר בסגר שני. זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מדכא, הרבה יותר מייאש, וצריך לחשוב 80 פעם לפני כן מה עושים עם הסגר. תודה רבה לך מיקי, מיד נשוב אליך ונמשיך לדבר. משה, אותו דבר, 90 שניות ראשונות לנסות לשכנע את הצופים בבית בעמדתך, בבקשה. אלן, קודם כל אני רוצה להפתיע ואני רוצה לומר שאני גם בעד לשחרר. אני גם בעד לשחרר. אבל אנחנו נמצאים כרגע באיזושהי נקודה ברמת התחלואה היא גבוהה מדי. זאת אומרת, אנחנו נמצאים, אם אנחנו חושבים על זה, במצב של לא לבלוע ולא להקיא. בוא אני אסביר שנייה למה אני מתכוון. כשאני מדבר על לא לבלוע ולא להקיא, זה אומר שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לפתוח את המשק יותר, כי ברגע שאנחנו נפתח את המשק יותר, אנחנו נגדיל את התחלואה, נעמיס עוד יותר על מערכת הבריאות. כפי שידוע, מערכת הבריאות לא יכולה להתמודד עם עוד כמות חולים מורכבים רבים, זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו כן רוצים לשחרר ולתת לכלכלה להמשיך ולפרוח. כרגע אנחנו לא עושים לא את זה ולא את זה. אנחנו צריכים לשחרר את הפקק. הדרך היחידה בה אני רואה שאנחנו יכולים לשחרר את הפלונטר הזה, זה פשוט להוריד את התחלואה בצורה חדה, ואז לעשות צעדים כדי למנוע את עלייתה מחדש. תודה רבה לך, משה. מיד אני אשוב אליך. מיקי, אני רוצה באמת להפנות אליך שאלה ברוח הדברים שאומר כאן משה. הוא אומר, בוא נסיים עם זה אחת ולתמיד, אנחנו נמצאים במצב בעייתי. מעבר לזה שבאמת מדובר פה על החיים עצמם, אולי באמת יהיה שווה כבר לעשות עוד איזה סגר, לסיים את הסיפור הזה ולחזור לשגרה לגמרי. תראה, קודם כל אני אפתיע אותך בחזרה. גם אני בעד סגר, אבל מעוברר. בוא נעברר אותו. אני, כל המונחים שמדוברים פה כל היום זה רובריקות, מספרים, לשטח את העקומה, כאילו לא מדובר פה בבני אדם, כאילו לא מדובר פה בחברה. איפה המונחים של חמלה? איפה המונחים של שימוש בחברה לעזרת אותם אנשים? איפה הקריאה לקהל? צאו החוצה, תבדקו עם השכנים שלכם איפה הם נמצאים. בואו נעשה את זה. אתה לא שומע את זה. אני שומע רק או סגר או לא סגר. כאילו יש פה איזה גרזן שנופל וחותך. לטוב ולמוטב. אני חושב שאפשר לעשות את זה במשולב. אפשר לבנות תוכנית קצת שונה. אתה רוצה לעשות סגר? אני מבין. זה סכנת חיים. אנחנו לא יכולים להחזיק, לא נחזיק מעמד הרבה זמן בצורה הזאת. בסדר גמור. אבל בואו נעשה. בין תחליט על שעתיים, שלוש, שבהם הרחוב רק לזקנים, רק למבודדים, שהם מלווים ב... אני לא יודע מי שילווה אותם, שהם יהיו ברחוב. הרחוב הוא שלהם. תן להם לחיות. אתה לא יכול לסגור את האנשים בבדד הזה. תקשיב, כל הבריאה היפה של כל העולם שלנו, הדבר היחידי שנאמר עליו לא טוב, זה לא טוב היות האדם לבדו. זה לא טבעי להיות לבד, להיות סגור בבית, להיות... הבנתי אותך, מיקי, הדברים שלך באמת מובנים. אתה אומר, אפשר ללכת על דרך האמצע, לא לעשות או סגר או כלום. אני רוצה, אתה גם דיברת, ראיתי ישירות כאן למשה, אני רוצה לתת לך להגיב על הדברים ללא התיווך שלי. אשאיר אתכם עכשיו מספר דקות להמשיך ולדבר. אתם בבית, אני מזכיר לכם שוב ושוב להיכנס לאתר ולאפליקציה, להצביע, להשפיע ולא להשאיר את האורחים שלנו כאן במתח. לא יפה, אנחנו רוצים לראות מה אתם חושבים, וכמובן גם לראות בתגובות, תכתבו לנו מה אתם חושבים לגבי הסוגיה הזו של סגר בחגי תשרי. אז רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. אוקיי, קודם כל אני רוצה לומר לך שבגדול אתה צודק. הסגר כמו שאני רואה אותו לא יהיה כמו הסגר שהיה בחג הפסח. אנחנו למדנו קצת דברים מאז. אנחנו החכמנו מאז, אנחנו יודעים כבר יותר מה מותר, מה אסור, אבל אני רוצה לסייג את זה. אנחנו נמצאים כרגע במצב שלא יכול להימשך עוד זמן רב, כפי שאתה בעצמך אמרת. כשאני אומר שלא יכולים להמשיך עם זה בעוד זמן רב, זה אומר שהכלכלה, כמו שאנחנו מסתכלים ורואים אותה, לא תוכל להכיל עוד את המצב הזה בלי שאנחנו נתחיל לראות עסקים ואנשים קורסים לאט לאט. כשאני אומר קורסים לאט לאט, הכוונה היא, אני ממשיל את זה להקזת דם איטית,
שאם אנחנו מסתכלים על הנתונים של המשק הישראלי, הוא עובד ב-80% תפוקה כרגע. בערך ב-80%. יש ענפים פחות, יש ענפים יותר. מה שאנחנו רוצים זה להגדיל את הפעילות הכלכלית ולשחרר, ואז אנחנו נוכל לתת למבודדים ולמבוגרים יותר חופש ויותר ביטחון בלצאת החוצה, בלרכוש, בלצרוך, בלבלות עם בני המשפחה, ולצערי, אני לא רואה את זה קורה עכשיו, אנשים סוגרים את עצמם בבתים. הלוואי והייתי שומע את זה מהרשויות. אני קשוב למה שפרופסור רוני גמזו אומר, אני קשוב למה שראש הממשלה אומר, מה שהממשלה משדרת, וזה דבר מופלא מה שקורה פה. כי יש פה שלושה שרים, זו ממשלה ראשונה שיש פה שלושה שרים, שהם בענייני קהילה, חברה, תמיכה, סעד, ושלושתם באים באמת מהשטח. אנשים שבאמת זה מעיק עליהם והם רוצים לעסוק בזה. מעידך, אתה לא שומע אותם, אתה לא שומע שהם פעילים, אתה לא שומע שיש להם תקציבים, אתה לא שומע שהם מזיזים משהו בכיוון הזה. אני שומע כל היום רק רובריקות, רמזור, זה צבעים, זה לא אנשים. החוסר האנשה פה, באלף, החוסר אומניות שיש פה, הוא משווע, הוא צועק, ולא בכדי אנחנו מגיעים לפעמים למקרים שבהם אנחנו מאבדים כל מיני ערכים חשובים ועיקרים לנו. החברה, אם הממשלה הייתה פונה לציבור, משתמשת בציבור, נעזרת בציבור, ואומרת לו, תפתחו את העיניים, לכו לשכן ממול, לכו לשכן ליד. אתם יודעים מה? זה לא צריך להיות זקן וזקנה, זה יכול להיות גם משפחה רגילה שעכשיו מתמודדת עם איזושהי סוגיה קשה, תעזרו להם, תפקחו את העיניים, תקשיבו, תראו מה קורה, תראו מי עבר ליד מי. לא, אנחנו ממשיכים כל אחד את הכלכלה שלו, את הבעיה הכלכלית שלו, כאילו שהכלכלה היא מעל הכל. אני חושב שאנחנו עובדים בשביל להתפרנס, ולא הפוך, אנחנו צריכים לשמור על עצמנו. נכון, אבל אני מסכים איתך לחלוטין. באמת אנחנו נמצאים כאן באיזושהי נקודה בה הממשלה לא ממש עושה את מה שהיא אמורה לעשות, ובראש ובראשונה לא באה, וכמו שאתה אומר, דואגת לאנשים. זאת אומרת, אנחנו רואים קצת פעילויות כמו לתת כסף, אבל זה לא נגמר בכסף. זה לא נגמר בכסף, זה נגמר גם ביחס אישי לאנשים, בתוכניות לאומיות, לעזרה, למי שצריך. אתה רואה את זה? מה? אתה רואה את זה בשטח? אני לא רואה. אני אומר, רבותיי, רבותיי, בדיוק על זה אנחנו מדברים. כמעט ותם לנו הזמן לאימות הזה, אני יודע, תמיד חסר מעט זמן. ראיתי שיש ביניכם הסכמה שקשורה באמת לכמה שזה חשוב לתמוך בחלשים בחברה, במבודדים, בזקנים. ובכל זאת אני רוצה עדיין להחזיר אותנו לנושא הראשי שדיברנו עליו. בכל זאת, אם אנחנו צריכים לבחור האם ללכת לסגר מוחלט בחגים או לא. מיקי, אני רוצה באמת לשאול אותך עוד הפעם. אתה הרי עברת כבר, אמרת כאן שאתה תומך באיזושהי דרך ביניים, ויש הרבה אנשים שטוענים שאי אפשר לעשות חצי עבודה. אי אפשר לעשות, זאת אומרת, יש אנשים אפילו שיגידו שמאז פתיחת הסגר המוחלט שחווינו בתחילת השנה, שניסינו לעשות איזשהו דגם ביניים של חצי-חצי, זה בעצם מוכיח ש אי אפשר לעשות איזשהו דגם שאומר, בסדר, יהיה תו סגול, ניכנס, יהיו רק מספר כזה וכזה של אנשים במסעדות, מספר כזה וכזה של אנשים בבתי הכנסת וכו'. הדבר הזה פשוט לא עובד. אז הם יגידו כבר, עדיף באמת לעשות סגר מוחלט. הוא לא עובד כשעושים את הכל גורף, ואז הציבור מזלזל. כי אי אפשר שעשרה אנשים יוכלו להיכנס לחלל של 100 מטר מרובע, ו-1,000 מטר מרובע, אותם עשרה אנשים. רק הגרופות הזאת, הכוללניות הזאת, היא מה שהורסת את האמון. אני רק רוצה לומר, הנזק הנפשי של התא המשפחתי, לא רק של אותם מבודדים שיושבים שם, מה ילדים חושבים על סבא וסבתא? זהו, אפשר לדלג עליהם. איפה הם נמצאים בתמונה? מה הדור הקודם? זהו, נגמר.
תבנו תוכניות, יש אפשרויות. אז תקשיב, אני בונה, מה שאני עסוק בעשר השנים האחרונות, זה לבנות מודלים של קהילות. זה קיים, זה אפשרי. אנחנו יודעים להמציא פטנטים בסטארט-אפ, אנחנו יודעים להמציא גם מודלים חברתיים שיודעים להתמודד גם עם הקורונה המפתיעה הזאת. תודה לך, מיקי. הדברים אכן ברורים. אני מיד אשוב אליך על מנת שתסכם את דבריך. משה, אני רוצה באמת לתת לך פעם אחרונה, אולי להתייחס לדברים שאמר כאן מיקי. הוא צריך לשכנע אותך? אתה עדיין בעד סגר מוחלט בחגי תשרי? אני בעד סגר מוחלט, אני לא שמעתי ממנו התנגדות לסגר מוחלט, שמעתי... לא, לגמרי שמעתי, לא. שמעתי... לגמרי מתנגד לסגר מוחלט, לגמרי. הנזק יהיה היום ונורא. אז, אוקיי. אני אומר מה אני חושב, אוקיי? בוודאי, בוודאי, רק מה בהחלט, שאתה חושב. בהחלט, אז בוא נראה. כשאנחנו מדברים על סגר מוחלט, אנחנו מתכוונים למשהו במודל שהיה בחגי תשרי. אנחנו צריכים להוריד את התחלואה ולהוריד אותה בצורה חדה, ואין מה לעשות מעבר להחמיר את ההגבלות, מעבר לצמצם עוד יותר את הפעילות הכלכלית, מעבר למנוע מאנשים את המפגש הזה, שהוא מפגש חשוב והוא מפגש ראוי, אבל אני יכול לספר לכם על עצמי, ועל משפחתי, שאנחנו נמנעים מלפגוש את ההורים, משום שאנחנו מסתובבים. ואם אני צריך לקחת את הבת הקטנה שלי, בת השבע, שבאה ואומרת לי, אני מצטערת, סבתא, אני לא יכולה לבוא אלייך, למרות שהזמנת אותי, כי אני מפחדת עלייך. ילדה בת שבע, והיא צודקת. היא צודקת בתחושה שלה. כדי שאנחנו נוכל להחזיר את המגע האישי והחברתי, לרמה שהוא צריך להיות בו, אנחנו צריכים קודם כל להסיר את הסכנה כמה שיותר. תודה רבה. אין לנו ברירה. אז תודה לך, משה. תודה מה, אני רוצה לתת לך אפילו להמשיך את דבריך ולסכם בפעם האחרונה לצופים בבית את דעתך, מה אתה חושב שהם צריכים, מה שנקרא, המסר שצריכים לצאת איתו ובאמת לנסות לשכנע אותם בפעם האחרונה. 30 שניות אחרונות, בבקשה. סגר בחגים הוא לא בשביל לפגוע באזרחים, הוא לא בשביל לפגוע בכלכלה. זה משהו שהוא נדרש כדי להחזיר אותנו למצב בו אנחנו יכולים לתפקד כמה שיותר בצורה שגרתית. אחרי הסגר אנחנו צריכים לדאוג כמובן למנוע את התחלואה, עלייה מהירה כמו שראינו אחרי חודש אפריל וחודש מאי. צריכים לעשות כמה שיותר חקירות אפידמיולוגיות, כמה שיותר קטיעת שרשרות הדבקה. תודה רבה לך משה שהיית איתנו. מיקי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית. קודם כל, יש מגזרים שבהם הנגיף הזה פוגע יותר, נפוץ יותר, שם צריך לעשות את הסגרים ולא להכיל את זה על כל האוכלוסייה, על כלל האוכלוסייה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולקרוא לצופים בבית, תפקחו עיניים, תסתכלו על השכנים, תתחילו במשפחה, לא צריך ללכת עד לאילת, תתחילו במשפחה, תבדקו מי יש לו בעיה, מי יש לו איזושהי מועקה. תעזרו, תרימו טלפון, תבנו תוכניות. תודה לך מיקי, תם זמנך, אבל המסר בהחלט בהחלט חשוב, אני בטוח גם שמשה כאן יסכים איתו. אני רוצה להודות עוד הפעם לשניכם שהייתם איתנו. וזהו חברים, אנחנו סיימנו עוד תוכנית של האימות כאן בגן הפעמון בירושלים. באמת היו לנו כאן שלושה סוגיות סופר מעניינות, אנחנו מקווים שהייתם איתנו לאורך כל התוכנית, ותמשיכו לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם. בינתיים אנחנו מפרדים מכם, עד לתוכנית הבאה, להתראות. We'll be right back.